שלום, ברוכים הבאים לפשוט קוקטיילים, אני איתי, והיום בתוכנית נכין את הג'ין בייזל סמאש, קוקטייל מעולה לכל מי שרוצה להתנסות בקוקטיילים על בסיס ג'ין. נתחיל בעצם בלקחת כמה עלים יפים, גדולים, של בזיליקום, נשים אותם ישירות בכוס. אישית, אני מאוד אוהב טעם של בזיליקום, אז אני לוקח 7-8 עלים, כמות יפה. בכלל, הטעם של הבזיליקום משתלב מעולה עם הטעמים הצמחיים שיש בג'ין. קח חופן עלים, ובמקום למעוך אותם, כמו שהרבה פעמים עושים בקוקטיילים שמבוססים על עלים, כמו נאנה או בזיליקום, פשוט ניקח, ניתן להם תפיחה חזקה, נעיר בעצם את העלים, נשים מהם את כל הטעמים. מאוד מאוד פשוט. לזה אנחנו נוסיף 2 מנות של ג'ין, 2 מנות הן 60 מיליליטר, ישירות לכוס, וגם קצת על הספילמט. מנה אחת של מי סוכר, 30 מיליליטר. מי סוכר בעצם מכינים מכוס אחת של סוכר, כוס אחת של מים חמים, יחס של 1:1, ומנה אחת של מיץ לימון. פשוט מאוד. לוקח לימון, סוחט אותו, ישירות לכוס המדידה, לג'יגר, בדיוק מנה. וזהו. לזה אנחנו נוסיף קרח. נוסיף הרבה קרח לכוס, ונשקשק חזק בין 8 ל-12 שניות. נפתח את השקר, נמלא כוס קרח, ונסנן. עכשיו, שימו לב שאני מסנן סינון כפול. בעצם יש לי פה מסננת תה, אני רוצה שהיא תתפוס את כל החתיכות בזיליקום שיש לנו בשייקר, שלא יישארו במשקה. לזה נוסיף קש קצר. קרח, וכך עוד גבעול יפה של בזיליקום, שגם אותו נעיר, כמו מקודם, ניתן לו תפיחה, שחרר ממנו את כל הארומות. ישירות לכוס, את הקש נצמיד לבזיליקום, בשביל שמי שישתה גם יקבל את הריח של הבזיליקום ישר מהעלים. ובבקשה, ג'ין בייזל סמאש. לחיים. Laid back.